רועי, זה לא יכול להיות. אתה לא יכול לצאת באמצע כל מבחן. אתה לא יכול. אני באמת מנסה להתרכז, יש יותר מדי רעשים. יש מצב טוב, אתה מבחן של היום? רועי, ב5 יחידות צריך להשקיע. אתה יודע שיש מבחן גדול בעוד שבועיים. כן, אני לומד עליו. יש מצב שאם מצליח בו, אתה מבטל המבחן הזה? אתה יודע מה? בסדר. אם תצליח בו, אז זה בסדר, אני אוותר לך על המבחן הקודם, אם אתה מצליח. ואם לא? אם לא, גם אני מוותר על המבחן הקודם. אתה במילא כבר תהיה ב4 יחידות, לא? אפשר שתהיה יותר נחמד עליי. רועי, להיות נחמד איתך, זה לא בדיוק עוזר לך. תודה. עכשיו, אנחנו צריכים... הראינו שהמשולש ישב בין... מורה, השטח הוא 4. רועי, אתה מפריע לי, אנחנו לא הגענו עוד לשלב הזה של השטח, רק הראינו שהמשולש שלנו. אבל אני יודע מה התשובה, מה הבעיה? עוף החוצה מהכיתה, אני לא יכול ככה ללמד אותך יותר, לך מפה, אי אפשר יותר. אבל מה עשיתי? מה עשיתי, המורה? היום, אתה יודע, אי אפשר להתעסק איתך כל כך הרבה... תשמע, אתה הראית במבחן יכולות, עשית משהו, אבל אתה לא עובד מספיק. נתן, המורה, אתה יכול לעזור במבחן? אתה לא רואה שאני מדבר עם מישהו? חייב את העזרה שלך, בבקשה. מה זה החוצפה הזאת? תגיד, מה זאת אומרת יש לך מבחן? אבל אני מדבר איתו. אתה צריך ללמוד לבד. אני חייב לצאת 5 יחידות. מה זאת אומרת? אתה לא יודע שאתה מפריע לי בשיעורים, גם עכשיו אתה בא פתאום באמצע ומפריע לי? די, אתה חייב ללמוד לבד. זה מעצבן. מים, שלום אמא, מה נשמע אבא, איך היה בלימודים? אמא, אל תדאגי. מה שלומך רועי? שמענו שיש לך מבחן חשוב מתמטיקה. הכל בסדר? כן, אבא, אל תדאג. תשמור על המסורת המשפחתית. כן, סבתא היא פרופסור במתמטיקה. אל תדאג, טוב. אני הולך לנוח. בוקר טוב, יופי שהחלטת להתעורר. לא הצלחתי לישון בלילה. משהו קרה לך? באמת כן, קרה משהו. תשמע, אני חייבת לעוף, בהזדמנות נדבר על זה אחר כך. אבל זה ממש חשוב. מאוחר, אני גם כן חייב לזוז עכשיו. אנחנו נדבר בהמשך. רועי, אתה נראה קצת מצוברח. הרב, אני לא רוצה לדבר איתך. רועי, נראה לי שאתה צריך קצת עזרה. בוא, משרד, דבר איתי. יודע מה? אתה צודק. באמת אני צריך עזרה. אבל לא ממך. בסדר. אבל אתה יודע מה? דבר מקדוש ברוך הוא. בטוח. תמיד יהיה טוב. הרב, אני לא מאמין בשתודל של חסידים. רועי, תנסה. לא רוצה. תנסה. בסדר, אני אנסה. וכשאבא לא היה יכול לדבר איתי, הייתי אז שומר הכל בתוך חדר שגם ככה לא היה גדול. איך הייתי מסתגר בורח מהכל. וכשאבא לא היה יכול לדבר איתי, הייתי אז שומר הכל בתוך חדר שגם ככה לא היה גדול. איך הייתי מסתגר ובורח מהכל. ריבונו של עולם, איך אני אמור בכלל לדבר איתך? אני לא מבין אותך, באמת, אני לא מבין אותך. מצד אחד, אתה באמת נותן לי את הכוח באמת להצליח ב5 יחידות, אני מודה לך כל יום, באמת אני מודה לך. אבל מצד שני, אתה פשוט מביא לי את ה-ADHD הזה, את הקשיים האלה. מישהו ביקש את זה? אני כל החיים נדפק מזה. אני לא מצליח לממש את מה שנתת לי. אני לא מבין למה. למה אני לא יכול להיות מועד רגיל שמצליח, משקיע, לומד, מנסה,
ומצליח, בלי הקשיים. אני חייב את העזרה שלך. תעזור לי, הקדוש ברוך הוא. תעזור לי, אבא, תעזור! תעזור! תעזור לי! כן, כנס. שב. כבר אני איתך. כן, רועי, מה אני יכול לעזור בשבילך היום? תשמע, יש לי בעיה. אני יודע שאני יכול לצייר ב5 יחידות. פשוט בכל מפרע יש מלא רעשים וכל דבר קטן. גורמים לאבד את הריכוז. אני לא מצליח ואני נכשל. איך אני יכול לעזור לך בזה? נראה לי שאם תוכל לתת לי לעשות את המבחן בחדר לבד, בחדר שקט, אני יכול להצליח. תראה, אני מצטער, אבל לרעיון הזה יש הרבה השלכות. אני מבין, אבל פשוט יש לי בעיות, אתה מבין? יש לי, אתה יודע, הפרעות קשב. אני מכיר, אתה לא כמו כולם, הבעיה שלך יותר חריפה. מצטער, אין לי מה לעשות. בהצלחה. אמרתי לך שזה לא יעזור. מה לא עזר? באתי, עשיתי מה שביקש ממני, הלכתי לדבר לקדוש ברוך הוא. נו, עד מה קרה? אני מנסה להתרכז. קיצור, הלכתי למנהל, ודיברתי איתו, וביקשתי שייתן לי לעשות מבחן בחדר נפרד. מה כבר ביקשתי? חדר נפרד. הוא פשוט אמר לא. איפה הקדוש ברוך הוא יעזור לי? מה קרה עם זה? רועי, עשית משהו לקראת המבחן? כי אם לא תיתן טבעה מעצמך, אף אחד לא יעזור. עוד מישהו שמעביר ביקורת. תודה רבה לך באמת. אמא? כן, חמוד. את זוכרת שדיברנו בבוקר שאמרת שתדברי איתי? בטח שאני זוכרת. יש משהו שמפריע לך? את האמת שכן, יש לי בעיה עם 5 יחידות מתמטיקה. יש לי עוד מבחן גורלי, ותכלס אני חושב שמבחן שכלית אני יכול להצליח בו, אבל מעשית אני לא מצליח. תשמע, לי גם היו בעיות שאני למדתי, אבל נראה לי שהכל מלחץ. אם אתה באמת חושב שאתה יכול להצליח, אתה תצליח. אני מאמינה בך. מה עם ההזמנות? מה זה אומר אם עוד לא הגיעו? אני שלחתי... טוב, נדבר אחרי זה. אולי אמרי כן צדקו, אולי באמת צריך לרדת. עזוב שטויות, אם אתה באמת רוצה, אתה יכול להצליח. אבל זה מה שכולם אומרים, אבל אף אחד לא מבין, אני באמת מנסה להתאמץ, אני באמת מנסה להצליח. אני פשוט לא יכול. לא אתה צריך לעשות משהו אחר. תשמע, גם לי היה קשה להתרכז בכל הדברים האלה, אז הלכתי לשיטה שקוראים לה הוראה מתקנת, וזה וואלה אחי, זה עזר לי יופי. לא יודע איזה יעבוד. אני אביא לך את המספר, תנסה. סימום, תעשה איתו מה שאתה רוצה. תתקשר, לדעתי זה יעזור לך, לא תתקשר. בעיה שלך? טוב. תנסה. תודה. ביי. שלום, הגעתי להוראה מתקנת. אפשר לקבוע תור? אי אפשר יותר מוקדם? טוב, אז ברביעי ב6? סבבה, נדבר. מה מפריע לך? אף אחד לא מקשיב לי ואף אחד לא בא לקראתי. אני כל הזמן מנסה להתרכז למרות כל הקשיים שלי. בוא תנסה לפתור את דף תרגילים הזה. את יכולה להפסיק? די, למה את שגעת אותי? עכשיו גם את מחייכת, בשביל מה? ידעתי שזה לא בשבילי. אמרתי לך שזה לא יעזור. וואו, מה קרה? שמע, אני בא אתמול, מנסה לפתור תרגילים קלים, באמא שלי קלים. ויפה לי, אני לא מבין מה זה אמוניות. הוראה מתקנת. מה, לא עזר לך? לא. אחי, לא יודע מה להגיד לך, לי זה עזר יופי. תודה רבה לך באמת. תכנס ששוב אני הבעיה. תאר. שלום רועי. רועי, רציתי להגיד, נראה לי שכדאי שתבוא לעוד פגישה. בשביל מה, שתפריעי לי עוד פעם? שתצחקי עליי?
אני לא התכוונתי לצחוק עליך, זה באמת לא בא ממקום רע. אני חושבת שכדאי שתבוא גם לפגישה הבאה. זה לא נאה בשבילי. אני נאה יוותר. אתה יודע מה? אני אקבע לך תור למחר, באותה שעה. כדאי שתבוא. טוב, אני אראה. אני שמחה שהחלטת לחזור ולנסות שוב. עכשיו, כל מה שמפריע לך זה הרעשים? כן, סך הכל כן. טוב, אז יש לי רעיון. רוצה שתנסה. הנה, בוא תנסה לשים את אלה באוזניים. לא נראה איזה עזור. תסמוך עליי, תנסה. רק תנסה. אם אנחנו כבר מנסים, בוא תנסה, גם לפני שאתה מתחיל, למרקר את כל המינוסים והפלוסים. טוב. הצלחתי. תודה רבה. לא דבר, אני שמחה שיכלתי לעזור. שמי, אני יכול לקחת את אלה? בשמחה, בטח. וואי, תודה. להתראות. בואו, יש ציוני, תבואו, סגרו, בואו! זה מורה מפגר, וואי, 69! וואי, זה זבל, איזה זבל! כשאבא לא היה יכול לדבר איתי, הייתי השומר הכל בתוך חדר שגם ככה לא היה גדול.